אמרנו פעם, כמה פעמים, פעם המרבה רגליים פגש את הצפרדיה, והמרבה רגליים היה הולך עם הרבה רגליים, והצפרדיה פגש אותו ואמר לו, אני עם ארבעה רגליים לא מסתדר, אתה עם 150 רגליים, איך אתה הולך? אחרי שבוע פגש הצפרדיה את המרבה רגליים, וראה אותו עומד באותו מקום, שאל אותו למה לא הלכת? אמר לו, מאותו יום אני חושב איך הרגל תסתדר עם זה ואיך זה עם זה, מאז אני עומד באותו מקום. ככה האדם. לפני כשנה קנה הרב יושיהו פינטו בניין עתיק של ספרייה במנהטן. סכום העסקה, כ-30 מיליון דולר, גויס בערב אחד של שיעור תורה המוני בניו יורק. זהו רק כדי לקבל מושג על עוצמתו של האיש קצה הקרחון באימפריה שהקים הגורו של האליטה הכלכלית והפוליטית בישראל. ספרייה למעשה הראשונה שהייתה במנהטן. זה בניין, אתה אומר, ששומר? משומר, זה בניין לשימור, אסור לגעת בו. אז איך עשה את זה הרב פינטו? איך הגיע תלמיד לישיבה הביישן מאשדוד רחוק כל כך ומהר כל כך? שיעורי תורה שמועברים בוועידות וידאו בין יבשתיות, 12 מרכזים רוחניים ברחבי העולם, ונסיעות שבועיות על קו מנהטן אשדוד, והוא עוד לא בן 37. לא פלא אם כן שהרב פינטו נבחר על ידי המגזין פורבס לצעיר הכי משפיע בישראל. אישה שמניקת את התינוק שלה, בפעם הראשונה שמניקים, טוב להניק מצד שמאל. הענקה ראשונה מצד שמאל. כתוב בספרים הקדושים כי זה קרוב ללב, וזה השפעה עצומה לתינוק מהלב של האימא. אדם שלא מאמין תיתן לי... בלי קמאות, בלי לחשים, ועל אף היעדרה של גלימה לבנה, הוא מאתגר את חצרות הרבנים עמוסות המיסטיקה, בדרשות תורניות ושלל עצות פרקטיות לחיים. עדיין יסו לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא, אמרנו לפני חודשיים פה בשיעור, מי שיש לו הרבה שאלות על הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא קורא לו לשמיים לענות לו תשובות על כל השאלות. וזו אולי האלטרנטיבה המפתיעה שמציב הרב יושיהו פינטו אל מול עולם המקובלים והבבות המוכר לנו. תמהיל של מסר ניו אייג'י מערבי, הקורץ לעולם המודרני לצד סודות וסבולות מעולם הקבלה היהודית העתיקה. היי שהוא מבריק, חכם, מבריק, כתב עשרות ספרים עם פרשניות משגות. גם פוליטיקאים, קציני משטרה בכירים ואנשי תקשורת מוערכים ומפתיעים הולכים שבי אחריו ונחשבים לחסידה. מרמית, גם אתה בחסידי הבבות. תעשה כבוד, כשאנחנו מדברים על הרב פינטו זה ממש לא מסוג הבבות. עכשיו תשאל שאלה רצינית. מה אתה עושה פה? מבחינתי הוא יחיד בדורו. איש מדהים, פתוח, ליברלי. מי האנשים שיושבים פה ברחבה? זה אנשים שמקורבים לרב הרבה מאוד שנים, המון שנים. רמי, אם הרב יגיד לו תקפוץ לקומה עשרית, הוא קופץ. הוא דרך אגב. קופץ לנו. כן. וזה לא נגמר בכך. כשכל חצר רבנית מתהדרת באנשי האלפיון העליון שלה, שווה להתבונן בנבחרת הכלכלית של חסידי הרב פינטו. אני באופן אישי מאוד מעריץ ומעריך את הרב. הוא דמות אור. הוא אדם שמלא טוב, אהבה, חוכמה. נתינה אינסופית. איש שיודע להבחין בניקר לתפל, הוא מבין את הנושאים שמדברים על הבריאה, ותמיד טוב לקבל לנו הצעה לכיוון ורעיון. הוא נולד באשדוד וגדל בצילו של סבו, הבבא מאיר, בנו הנערת של הבבא סאלי. נסיך אומרים עליו מקורביו, ולא בכדי. הרב פינטו הוא בן לשושלות אצולה רבניות ממרוקו, משפחת אבו חצרה מצד אמו, משפחת פינטו מצד אביו. אמרו שאבא שלו שמר אותו כמו בצמר גפן, שהוא יגדל, שהוא יהיה הממשיך של הסבים, זה ככה דיברו פה. פה כאן היה הולך יום יום, כמה פעמים ביום, פעמיים ביום בוא נגיד, זה היה הפנימיה והחדר אוכל, לכיוון הבית מדרש, איפה שאנחנו עושים קוראים. בנעוריו הוא נשלח לישיבה האשכנזית ליטאית מעלות התורה של הרב אוירבך. העין שלו הייתה פשוט מאוד
שומרת על נקיות של הסביבה. תסביר, הכוונה שלא להסתכל על נשים. לא להסתכל מחוץ לדלת המותר. בכלל בחוץ, לא, הוא לא הסתכל לחוץ. לא להסתכל, הוא היה הולך, הוא רואה מה שניתן כדי לא להסתכל בעץ ולהגיד סליחה. רבי סלבסקי, לא היית מנחה שהוא יגיע למעמד שהוא יגיע? התשובה היא לא, אבל הנה, זה בא במכפלות שאנחנו בכלל מאבדים פה פורצים. לא היה מהחבר'ה, כאילו. לא, בפירוש. לא מהחבר'ה שחזקים בעיניי... בפירוש לא. אבל הנער שלא התבלט במיוחד בישיבה הגיע רחוק. אולי זה הייחוס, אולי זה חוש עסקי נכון, אבל עד כמה רחוק? הנה דוגמה. פעם בשנה, באמצע ספטמבר, יוצאים שלושה מטוסי ג'מבו לבולגריה. יש לנו את הזכות לקבל את מורנו ורבינו. ובהם מאות ישראלים שנוערים אחר הרב פינטו עד לקברו של מורו הרוחני, מי שמכונה הפה ליועץ. טרחנו, באנו מארץ ישראל, כל אחד הניח את משפחתו, את העסק שלו, את העניינים שלו, אנשים טרחו מארגנטינה, מאמריקה, מהונגריה, מהרבה מקומות, להיות איתנו פה. אז איך הוא עושה להם את זה, הרב פינטו? איך מפגשים שלו עם כל כך הרבה אנשים, אנשים שנדמים לנו החזקים ביותר במדינה, מסתמים בכך שהוא לוקח אותם כשבועים, ועוד בקלות כזאת? אולי אפילו אם הוא לא היה רב, והייתי מכיר אותו בנסיבות אחרות, והוא היה אותו בן אדם, הייתי אוהב אותו באותה מידה. יש לו את היכולת להתחבר לכל אחד בתוך שניות. ככה זה פחות או יותר מה שקרה איתי. אנשים הולכים לפסיכולוג, אנשים הולכים לפסיכיאטר, יש אנשים שמדברים עם החברים שלהם. לנו יש פה את כבוד הרב, שהוא יכול לתת לנו את העצה האוהבת, האמיתית, הנכונה. ועד היום הוא לא טעה. אתה נפתח לסוג של מחשבה אחרת, לסוג של יהדות, יהדות אמיתית, יהדות שאתה לא רגיל לקבל. וזה מבחינתי, זו מבחינתי הגדולה של הרב. ועדיין בתוך כל הבליל התורני והרוחני הזה, אולי יש מישהו שדווקא יכול לספק הסבר רציונלי, איך זה שחסידיו רואים בו, בכל הכבוד לבוגר הישיבה החרדית, גם מומחה לכלכלה ויועץ עסקי. אני חושב שאנחנו, כאנשי עסקים, מדברים איתו על דברים שהם לא במישורים קשורים ליהדות, אלא קשורים לאורחות החיים הרגילים של כל אחד ואחד מאיתנו. בעצם הוא נצר של שושלות שרצות אלף שנה. והשאלות והתשובות והמחקר עוברות מאב לבן. לא כך הדבר. כאשר אתה הולך ליועץ שלמד 4 או 8 שנים באוניברסיטה, מוכשר ככל שיהיה. בניל בנך הוא איש עסקים אדיר, כי הוא הקים ממלכה עצומה והבחור עוד לא בן 40. אבל אין ספק, הקרישים האלה לא לבד. בעשור האחרון אין כמעט איש עסקים חילוני גמור שמכבד את עצמו, שלא אימץ לו איזה רב. למה הם צריכים את זה? כשאתה בא על אדם כמו הרב פינטו, יכול להיות שהאינטואיציות שלו הן טובות, ואתה מגיע לאדם כמו שאתה נועץ בחבר. סיבה אחרת היא שאושר בעין יוצר לחץ. ולכן, דווקא בגלל שהתעשרת, אתה מחפש איזשהו עוגן שייתן לך לשמור על יציבות. וגם כשהעוגן הזה הוא עוגן מלאכותי. בכל מקרה מדובר במערכת יחסים הדדית. השם יברך, בעזרת השם, את אילן בן דור הצדיק. כמה חסד, כמה מעשים טובים, הקדוש ברוך הוא ייתן אותי ואותו. כל עצתו ימלא, אדם עם אמונת חכמים, אנחנו רואים אותו בימי רביעי בשיעור, אמונת חכמים עצומה. הרב פותח את דלתות ביתו ואת שערי ליבו לאנשי העסקים חובקי האימפריות, ואלו מצידם לא מהססים לפתוח את כיסם ואת ארנקם בעבור האימפריה הרוחנית שלו. כמובן שאתה נותן כסף, הלוואי והייתי יכול לתת יותר. אין כמעט חג שאני לא מרגיש שאני הייתי צריך לתת יותר. בניין הספרייה של מנהטן נרכש כאמור כולו על ידי חסידי הרב. זה למעשה החדר שאנשים ממתינים שהם נכנסים ללשכת הרב לקבלת קהל. הוא משמש כבר היום מרכז רוחני בולט שצמח בנוף גורדי השחקים של ניו יורק. בסופו של עניין זה יהיה הדגל של ישיבת שובי ישראל. בסך הכל מצליח השם פינטו לגייס עשרות מיליוני דולרים בשנה. רב שרודף אחרי כסף לעצמו, אוי לו ואוי מנפשו, זה רב לא טוב, זה דבר מסוכן, זה רב שחזל אומרים על זה, הוא שנה את הרבנות,
זה רבנות שצריכים לשנוא אותה. עוד מקצת סכומי העתק מנותבים למפעלי צדקה, לא תמיד נטולי יומרה, של העמותה שלו שוב הישראל. שווי הארגז הוא באזור ה-1,400-1,500 שקל. השווי של כל מה שאתם רואים פה מדובר על עלות של עשרות מיליוני שקלים. מטעם מי החבילות האלה, את יודעת? כן, מטעם הרב קוק. הרב? קוק. לא, סליחה, לא קוק, פינטו. רואים פה את הציונות בהתגשמותה. הציונות שנעשית על ידי רב בישראל. עכשיו הרב יושיהו פינטו נהיה ציוני גם. אתה מודע לעמדותיו לגבי ציונות, מדינת ישראל? אני מודע לכל עמדותיו, ואתה לא תצליח למשור אותי לשום כיוון של איזה סוג. לא, אני מסוקרן. לא. אז מהו באמת היחס של הרב פינטו לציונות? מצד אחד הוא חסיד של הרב יואל מסתמר, המנסח הרעות ביותר של האידיאולוגיה החרדית האנטי-ציונית. מצד שני הוא מחובר מאוד להוויה הישראלית וערני מאוד לרגישויות שלה. בוא נערב בצפירה ביום הזיכרון לחללי צה"ל. צריך לעמוד? באמריקה אין צפירות. צריך לעמוד ולקרוא תהילים. כולם עומדים, צריך לעמוד ולקרוא תהילים בלב. לא רק לעמוד, יותר לקרוא תהילים. כן, הרב מיטיב לדלג על מוקשים, הוא מסרב למשל להסגיר את עמדתו בסוגיית שטחים תמורת שלום, בטיעון המפורש שאם הוא לא שירת בצבא והבן שלו לא ישרת בצבא, אין לו זכות מוסרית להביע דעה. עוד הרב, לגבי בניין הבית השלישי. מדברים מזרח ירושלים, בפוליטיקה, בחדשות, רוצים לתת לבואים. אנחנו באשדוד, זה במזרח. הרב פינטו ממשיך לרחף בין העולמות המתנגשים שזימנה לו היהדות בת זמננו, בין רציונליזם למיסטיקה, בין הלכה לקבלה. אדם שרוצה לעשות, לראות באמת מי הוא ומה הוא, ייקח עת ודף. וילשום חצי שעה כל מה שהוא חושב, יראה לאיזה ביזיון הוא מגיע. אדם שיחשום חצי שעה רק מה הוא חשב. 60,000 מחשבות אדם נורמלי חושב ביום. בהרבה חוכמה ובלא מעט קריזמה, המקובל פינטו מקובל על כולם. מאשדוד ועד מנהטן, מרבניו החרדים ועד חסידיו החילוניים, מהפה ליועץ ועד לידוענים המקומיים. אין ספק. אתה נמשל בסיפור הצפרדע ומרבה הרגליים, הרב פינטו הוא הראשון שמייסד.